אנחנו נמצאים בפרק שמדבר על דברים שאסורים משום סכנה. אנחנו יודעים תמיד שסכנת חמירה מאיסורה. איך אמרנו בפעם הקודמת? אמרו לך, יש לך פה 100 בקבוקים של שתייה. אחד מהם זה רעל. מי לוקח? אף אחד לא קם. נכון, אבל אולי זה בטל ב-60. איזה בטל, מה פתאום? שום דבר לא בטל, רע לעולם לא בטל. גם אם יש 1,999 בקבוקים טובים ואחד רע, לא נוגע. מי כן ייגע? שבסך הכל את הרוסית. ואנחנו לא כאלה. ברור? יפה. סעיף י' ג' אומר המקור חיים, אסור לעבור בנחל שממיו רודפים ושוטפים, אם המים מגיעים ממותניים ולמעלה, משום סכנה שלא ישטפו המים. שמים לב לעניין הזה? הגמרא ביומא ככה מדברת. אתה נכנס לקייקים. אז אם אתה בתוך קייק, בסדר. אבל אם שם זרימה, זרימה, עכשיו יש זרימה, הייתם לאחרונה? השתבח שמו לאן, לשנה טובה. שימשיך, ימשיך עוד, לא מספיק לנו, צריך עוד. ואתה נכנס לזרם, אם זה מעל המותניים, יש לך בעיה. אתה נסחף. בזמנו היו שנים כאלה, אני זוכר. שהיינו עושים טיולים בצפון, לפני 20 שנה, עד כמה, יש מקומות שאתה לא מעיז להיכנס. אתה לא, פשוט לא עומד בזה. צריך זהר. שאם מישהו נסחף, אז אחר כך תצטרכו לקחת אותו 6 אנשים. בסדר, ברור. יפה. כשאתה שותה מים, שפוך מהם ואחר כך תן את תלמידך. גם לא ישתה מים מפי חברו, גם שהוא אחיו וקרובו. היום שכתבנו בחלק בית מספרנו, פרק ה' דל צייף ד', שם מדובר לגבי מישהו שתה יין, או שתה מים, אם הוא יכול לתת לחברו לשתות מהכוס שהוא שתה בה. ראינו כבר, המשנה ברורה גם מביא את זה, בשם הקדמונים, אומר שלא רק הרוק הוא מעביר את המחלות, אלא אפילו האוויר שבכוס. וזה דברים שפעם לא ידעו אותם, חכמים אומרים אותם. בסדר? לא, שתה, לא נותן לחברו לשתות מכוס שהוא שתה, שם החברו ייקח ויסתכן. לא נעים לו ממנו, ישתה. ואתה לא יודע מי יש לו מה. טוב, אז בבית ששותים בקידוש, אז יודעים שלאבא, לזה אין שום בעיה. ואם באמת מישהו מרגיש לא טוב, יש, הוא מצונן, עושה קידוש. מה הוא עושה? קודם נותן לאנשים לשתות, או שופך לעצמו לכוס אחרת, ואז הוא שותה. אתה צריך להעביר חיידקים למישהו אחר. לא תעמוד על דם רעך. אדם צריך לדעת שכשהוא חולה, שלא יגיד, אני מוסר את נפשי ומגיע ללמוד בכיתה. אתה 3-4 אפצ'ים, ועוד 2 חבר'ה באו אחריך. חבר מביא חבר. בסדר, צריך לדעת את זה. אנחנו צריכים להיזהר מאוד בתחום הזה של הבריאות. אני לא יודע אם אגיד את זה. באמת, בשנים האחרונות, אנשים מנשקים ספר תורה. ראיתם? איך מנשקים ספר תורה? אשכנזים, לוקחים את הספר תורה. אז כאלה שמנשקים בפה, נכון? יפה. מה אני עושה? לוקח את הטלית, שם אותה ומנשק על הטלית. בסדר? זה ברור. אני חושב שכולם צריכים לעשות ככה. לא בפה. כל אחד יש לו רוק, כל אחד יש... אני יודע מה, יש כל מיני דברים. פשוט צריכים לדאוג לכך שלא להעביר מחלות. לכן, דרך אגב, אחד הדברים שעושים, למשל, מגבות חד פעמיות, הדבר הטוב ביותר. מה יותר גרוע ממגבת חד פעמית? המים האלה שמחמם, המכשיר שזה, למה? אלה שאתה שם את הידיים בפנים, משפריץ עליך כל האחרים. ואחר כך אם יש אוויר כלפי מטה בסדר, זה יותר טוב כבר, והכי גרוע זה מגבת רגילה. בפרט במקום ציבורי. בסדר? ונשמרתם לנפשותיכם מאוד. לא תעמוד על דם רעך, לא כל מה שאצלך עובר בקלות, אצל מישהו אחר זה קל. צריכים מאוד להיזהר.
בפרט בחורף, שיש אנשים שחולים, שפעת, כל מיני הצטנויות, דברים כאלה, להשאיר תמיד חלון פתוח. אבל הוא חולה, בגלל שהוא חולה, תשאיר חלון פתוח. יש כאלה חושבים שאם הוא חולה, הוא נועל את הבית, חדר אטום. תמשיך. חיידקים מתרבים. פתח אוויר, תחליף אוויר. נושא ברור? יפה. אז על מה דיברנו עכשיו? המשך, עניינים של סכנות. סעיף תתווה, ויזהר שלא יושב על הצטבה של אבני שיש, מפני שמצנן את הגוף ומזיקה לו. וכמובן שגם לא ישנים על אבן. כי ברגע שאתה ישן על אבן, או אתה יושב על שיש, שזה קר, זה יכול להזיק לאדם. סעיף תת זין, בדיוק עכשיו דיברו על זה, מי ששאל אותי, לא יפתח אדם פיו לשטן ולא יקלל עצמו, כי ברית קרותה לשפתיים. ולא יקלל חברו, כי אליו תשוב, חס ושלום. מכירים את מה שאומרים בחבר'ה? כל מה שאמרת, יעבור עליך. מאיפה זה מגיע? אל יפתח אדם פיו לשטן, מאיפה זה בא? רבי, אתה זוכר מאיפה זה בא? אל יפתח אדם פיו, ומי אומר את זה? לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. מי אומר את זה? גמרא. רבי שמעון בר יוחאי. איפה זה מופיע? גמרא במסכת ברכות. כתוב שמי שמתו מוטל לפניו, הוא פטור מתפילה, מתפילין וכו' וכו'. שואלת הגמרא, כשאנשים עומדים ויש לוויה, והגיע זמן קריאת שמע, שהולך לעבור זמן תפילה, הם נשמטים ומתפללים. מה יעשה באותו זמן העונן? זה שמתו מוטל לפניו, והוא פטור מברכות, פטור מתפילה. מה הוא עושה באותו זמן שאחרים מתפללים? עוד לא מתחילה הלוויה. אבל רבי יהודה עומד ומצדיק עליו את הדין. מה זה מצדיק עליו את הדין? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשית לי, לא עשית לי אפילו אחד מאלף ממה שמגיע לי. הבנו מה אומרים? מצדיק את הדין. נפטר לו, אבא שלו, נפטר מישהו, והוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה צודק בכל, זה אפילו לא פרומיל ממה שמגיע. ואת הגמרא, אוי ואבוי להגיד דבר כזה, למה? איך אתה אומר דבר כזה? הרי אמר רבי שמעון בר יוחאי, סוף ברכות, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן, אם אתה אומר זה אחד מאלף, יגיע 999 גם. מאיפה למדו את זה? שאסור לאדם לפתוח פיו לשטן? הנביא אומר, כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו. בסדר? מה הוא אומר? אתם מכירים את אלה, הוא פה כמו סדום ועמורה. כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? פסוק אחר כך. שמעו כציני סדום, האזינו, עם עמורה. אתה אמרת, כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו, מה רשום למעלה? ציני סדום, עם עמורה. מזה מה לומדים? שלעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. אל תגיד דברים לא טובים. אתה לא יודע איפה זה נרשם. בסדר? אז יש כאלה כל יום שישי עושים מטרת נדרים, מכירים את זה? כללות, שבועות, שמתות, עניינים, קובלים, בית אל. אבל זה דבר, כי פעם משום עליה זה דיברו של סבתות. אני ערכתי בזה, כי זה לא דיברו של סבתות. זה דיברו של שמעון בר יוחאי. לא אומרים דברים כאלה. תוציא מהפה רק דברים טובים. הרב, אבל, ואם יקרה לי, לא יקרה לך, למה אתה מדבר ככה? יקרה רק טוב. בסדר? ואם אין ואם לא, ואם כן. הייתי גם מבין מה לחזק את הכוחות. חיובי. טוב. סעיף י"ז, לא יטוץ אדם תנור וקיריים שאופים בו להשתמש במקום למטרה אחרת, כסכנה גדולה לעושה זאת. כמובן שמדובר שם על תנור בנוי, על קיריים בנויות וכו'. סעיף י"ח, מריבה בבית יולדת גורם סכנה לבלד, ובבית חתן וקלה גורם רעה חס ושלום. בסדר, מרן אחידה וציפורן שמיר. מקום אחר כתוב, שאם רבים בבית של יולדת, אז יש שם חס ושלום שריפה. לא מזמן היה דבר כזה, מישהו בא, היה להם שבת, עשו ברית, ולא יודע מה, אומר לי, אני לא מבין אבל איך זה קרה. קומה השנייה, הבית, קומות,
קומה השנייה בליל שבת, המגבת על הפלטה נשרפה, הם לא ידעו מה לעשות וזה. אז לא נעים, אבל אמרתי לו, תגיד לי, רבתם על השם של התינוק? איך הרב יודע? לא יודע, לא יודע. אני לא יודע, זה כתוב. זה ברור. זה כתוב, זה לא... דברים שכתובים. שחררו, יאללה. סעיף יוטט, לא יאכל לחם שלא נאפה כל צורכו. לא, לא אוכלים לחם מדיום. גם בשר דיברנו, אבל גם לחם בטוח. מסטיק. לא טוב. תגמור לאפות את זה בבית. בסדר? לחם צריך להיות אפוי. לא לייט ולא מדיום ולא חצי ולא כלום. לחם אפוי. כן, בצק אפוי. לא אוכלים בצק שהוא חצי חצי. יש כאלה שכן אוכלים, אבל שם זה לא בצק, זה נוזל. שאלה אם אפשר חמם שבת, זה... איך קוראים לזה? כזה עוגה לא אפויה. איך קוראים לזה, נו? שוקולד כזה, שים את זה בקרטון, סופלה. סופלה השם. סופלה השם, כן? זהו. זה בישול, מה זה? איזה מוצק? עזוב, עזוב, עזוב. זה לא מבושק עוד צורכו, זה... עזוב, הוא לא הנושא עכשיו. אני רק אמרתי את זה כדרך אגב, אתה עכשיו מעסיק אותנו. הרי אם אתה תיקח את העוגת, נקרא לזה, טורט הזאת, ותשאיר את זה לאפות, יישאר עוגת טורט רגילה. בסך הכל זה לא אפוי. נוזלי, לא אפוי, אופים אותו שליש, אופים חצי. אז זה דבר שלא מבושק עוד צורכו. עזוב עכשיו, יאללה. טוב. טוב להיזהר מאכילת לחם חם מאוד, גם זה לא טוב. ולא יאכל לב בהמה ועוף שקשה לשכחה. ולא יאכל בשר בין צלוי בין מבושל, בעוד שעולה ממנו ההבל של הצליה. נגמר ההבל לעלות, חם. נגמר ההבל העדים, אתה יכול לאכול. בסדר, כל זה דברים שאסורים משום סכנה. אין פה דברים שהם אסורים מצד ההלכה, כן, של טרף, כשר, אסור מותר. ואמרנו כבר שחכמים התייחסו לסכנה יותר מאשר לאיסור. כן, כן. האמת שהרב בן ישחי כותב לא לאכול מלך. ראינו את זה כשדיברנו על הכשרה. מה זה מלך? מוח, לב, כבד. כי זה כל מהותו של של בעל החיים. מוח, לב וכבד. אבל מי שלא אוכל בתדירות, פעם ב, אני יודע מה. בסדר. זה לא אסור. זה של מעלה. טוב. סעיף כף. הרואה דבר מאכל ונתאבה לו, ונוח לו, סכנה היא לו, וסגולתו שלא יבלע רוקו באותה שעה. פי, פי, פי. אתה רואה? זה גמרא בכתובות. ומכאן נפוץ המנהג לתת מן המאכל שאוכלים מכל מי שמזדמן שם. בסדר? בא מישהו, רואה אותך אוכל, יאללה, תפדל, תפדל, תיקח. תיקח, שלא ייווצר מצב, שיצא לו ארוך. אתה מכיר את זה? מכיר את הביטוי? בסדר? אתה אוכל משהו, תן גם לאחרים. יש, זה דבר יפה, יפה. אני התוודעתי אליו לפני כמה שנים. יש כלל באתיופיה. אדם הולך בדרך, במדבר, והוא רוצה לעשות לעצמו קפה. הוא חייב לשים בגחלים פסמים. למה? שמי שנמצא באיזשהו מקום באזור כמה שיותר רחוק, שיבוא ישתה יחד איתו. מי ששותה לבד, זה כלל. ומי שלא עושה את זה, אם באים אנשים, רואים מישהו שותה קפה, בשושו, מה שנקרא, הכניס את הראש לצ'ימידן ואוכל את הכיף כיף, מורידים לו את הראש. למה? אתה שותה, יש עוד אנשים באזור. ברור, אתה מכיר את המילג הזה? מכיר את זה? מה? זה משהו אדיר. זה להתרגל, לא להיות קמצן. זה שאדם מתרגל שיש עוד אנשים באזור. אני לא הבן אדם היחידי בעולם.
חשוב. יש כמה דברים ככה, אני לוקח. שואב, מכל מי שמלמד אותי אני שואב מה שצריך. וזה דבר יפה. זה מה שכתוב פה. בא בן אדם, רואה שאתה אוכל, חרב אותי, קח. והבן אדם הזה שבא, מה הוא צריך להיזהר? שלא יאכל מסעודה שאינה מספקת לבעליה. מה אומר הרמב״ם? זה עבר גזל. זה הנושא שהכי קשה לחזור בו בתשובה. למה? הוא אומר, מה עשיתי? הוא הציע לי. אני לא ביקשתי. הוא הציע, אבל אתה לא רואה שזה האוכל שלו. הבן אדם, זה האוכל שלו היום. לקחת ממנו. סע קדימה. אז הוא מצידו צריך להציע, ואתה מצידך, אם אתה רואה שזה האוכל שלו, אין לו הרבה, בסדר, בסדר, הכל טוב, אני מסתדר. כי יש דברים, אומר הרמב״ם, שאדם לא מבין שהוא עשה חטא, אז הוא לא יכול לחזור בתשובה. כי מתי אדם חוזר בתשובה? כשהוא יודע שעשה משהו לא טוב, אבל פה מה עשיתי? אפילו ביקשתי, הציעו לי. אחד וכמה דברים שהרמב״ם כותב, שהתשובה שלהם קשה. לא שקשה לחזור בהם בתשובה, אלא שקשה בכלל להבין שצריך לחזור בתשובה. טוב. כן, סעיף כף א', היודע בשורה טובה לחברו, לא אבשרנו בפעם אחת. למה? שלא, יעשה לו איזה, איך אומרים? מרוב שמחה בן אדם יחטוף את כף לב. נזמין לו. קודם כל דיברנו על דברים טובים, למה אתה צריך? היום אתה יודע שיש שיטות שונות היום. היום יש כאלה שאומרים, כן, שתגיד לו בפעם אחת, תגיד לו, ויש כל מיני שיטות, בסדר. אבל בכל מקרה, מבחינתנו, לא מבשרים בפעם אחת, מאיפה לומדים את זה? תראו את המקור. העל שלך הקדוש, על הפסוק, והגידו לו למור, עוד יוסף חי, ו... הוא אומר, הוא שליט, הוא לאט לאט. בסדר? לאט לאט. טוב, והמדגדג בטעמי המקרא יבין, שהדברים רמוזים בטעמים ודוק יותר. טוב, סעיף כף ב' קבלה שלא יאמר הנוסע למלווים אותו שיחזרו ממנו. יאללה, תלכו כבר, תחזרו. לא. בסדר? אבל הנפטר מחברו לא יאמר לו לך בשלום, אלא לך לשלום. מה המקור לזה? זה הגמרא. ברור, ממי? אבשלום. לך בשלום, one way ticket. בשלמות, בשלום. לשלום, גם תחזור. טוב, ויזהר שלא ייפרד מחברו מתוך בכי, כי הוא סכנה גדולה. רוצה להיפרד מחברו, איך הוא נפרד? בחיוך. מי שיודע שהוא רוצה להיפרד מחברו, נוסע, לא יודע לאן. לא יודע עוד כמה זמן הוא יראה אותו, והוא בוכה, שילך מקום אחר, שלא ייפרד ממנו. שלח לו אס-אמס. אז זה בדיוק, זה כמו לוויה. ולוויה בטח שהוא בוכה. אדם נפרד מחברו. אם קשה עליו הפרידה ביותר, יבכה לפני שעת הפרידה. טוב, אם מי ששולט על הדברים האלה, בסדר. המקום היחיד שבוכים כשנפרדים ממישהו, איפה זה? בלוויה? בדיוק זה הסיבה. למה לא תבכה? תמיד תשמח, הוא איתך כל הזמן, לא פיזית, אבל... כף ג' תראו כמה דברים יש פה גם בנושא הבית. לא יאיים על תינוק שיקהו לאחר זמן. ילד קטן, אין לו, נקרא לזה כך, עומד דעת. אצלו הכל שחור לבן. ראינו עוד כמה ילדים קטנים כאלה, בני 50, בני 40, ראינו. הכל שחור לבן. אמרו לו מילה, כולם מתו. אמרו לו זה, ידידי, בין מת לבין חי יש מספר האנשים הווריאציות. בסדר? מישהו פעם בא, הרופא אמר לו, הוא חולה וזה, אני מת, אני מת, אני מת. אמרו לו, מה אתה מת? עד שמתים, מוציאים את הנשמה. זה לא הולך ככה. אתה הבנת את זה גם? אני חושב שככה בקלות מתים. בסדר, צריך בשביל זה. ציטה שם. טוב, בכל מקרה לא מאיימים על תינוק. למה? ברגע שאתה אומר, שמוע מה אני אעשה לך, שמוע איזה מכה אני אתן לך, הוא מבחינתו מת. הוא כבר הולך באימה, בפחד. פחד להסתכל על עצמו.
שחור לבן. ואנחנו יודעים שבעולם אין שחור לבן, יש גוונים שונים. בין שחור לבין לבן, יש לך מיליארדי צבעים. וילד קטן הוא שחור לבן. אצלו הכל טוטלי. הוא לא מדמה ומסדר את הדברים ומארגן אותם. אין את זה. אלא אם רואה הוא שעשה מעשה רע, יקה הוא מיד או ישתוק. אם אתה רוצה, תינוק עושה משהו לא טוב, מתי מותר לתת מכה? לא מרביצים סתם. איך אבא היה אומר תמיד, כשאתה רוצה לתת מכה, תספור רפי 1-10. למה? כי אז אתה בודק, האם זה פריקה של כעסים ולחצים, או שזה בא להרתיע. חברתי פעם, היה לנו מורה בבית ספר, אחר כך הוא מנהל בית ספר, התקדם בשיטה הזאת. בא לאחד החברים, עד היום אני רואה אותו עושה את זה עכשיו. כיתה ה' ו'. נעמד ליד ילד, סתירה לא מחנכת, סתירה מרתיעה, פאק, הדביק אותו לארון. היום מעיפים אותו, כלא. או בזכות זה אחר כך אני המנהל בית ספר גם. זה ברור, עכשיו אנחנו לא, הוא סודד. סתירה לא מחנכת. כן. סתירה מרתיעה, פאק. טוב, בכל מקרה לא בבית ספרנו, לא בבית ספרנו. אבל למשל, אם ילד בא להכניס איזה ברזל לשקע, מה אתה אומר, חשמלאי? תעיף אותו, תן לו מכה, תעיף אותו. ילד רוצה לקפוץ לכביש, תפוס אותו, תמשוך אותו. למה אתה מתנהג אליי בגסות? וכן זה לא מוסרי. עכשיו מוסרי. המשאית לקחה אותך. כשיש פיקוח נפש, בקיצור. כשיש בעיה של סכנת נפשות, יש לנו היתר. יש לנו היתר לתת מכה. ילד רוצה לגוע במגץ, רוצה לגוע בזה. זה לא פריקת מתחים. זה לא מישהו לא שמעו בקולו, אמרו לי לא שמעו בקולו. הוא מעמיד חיילים כמו צ'יפסים, בשלוש שניות. ילד בן 2.5 משכיב אותו לרצפה. מכירים את האנשים האלה? מכיר? מכיר את זה? הבנו את זה? אין דבר כזה, זה לא פריקת מתחים. מה השאלה שלך? הוא לא רוצה לישון. ילד שלא רוצה לישון, מה עושים? קוראים לו קריאת שמע על המיטה, בודקים שהמזוזה כמו שצריך בחדר, קריאת שמע מתחילתה עד סופה, נטו ישן, אין משחקים. זה לא אני אומר, זה הרבי מלובביץ' אומר את זה, עובד. כן. כל קריאת שמע, מההתחלה הרני, לשם ייחוד, הרני. לא הרנה, הרני. בסדר, זה מעורר, זה לא מרדים. בסדר, זה ברור. טוב. לא איים על תינוק שיקהו לאחר זמן, אלא אם רואהו שעושה מעשה רע, יקהו מיד או ישתוק. הוא מעשה בתינוק שברח מבית הספר, והפחידו אביו כשיקהו, והלך התינוק והמית עצמו. אתה יודע, מסכת צמחות, פרק שני, למסכתות הקטנות. ילד הוא קיצוני, הוא לא ומה הוא. אבא אמר, וואי וואי, מה הוא יעשה לי? עדיף לא לחזור הביתה. זה לא פשוט, לא מאיימים. על מבוגרים אתה יכול להגיד, שמע, אני מסוגל, אני בסדר, הבנתי. אבל ילד, אתה לא מאיים עליו, אתה רוצה לתת מכה, תן מכה. בגבולות המותר. אתה רוצה לתת לו עונש, תן לו עונש. אל תגיד משהו שאתה לא עושה. לפחות מזה, אם אמרת לו שאתה עושה, אתה חייב לעשות. למה? אתה מלמד אותו שקר. תעשה כך וכך, אני אקנה לך מתנה. ולא קנה לו. אם אבא לא קונה, גם אני יכול להגיד ולא לקיים. נושא ברור, אבל זה כבר תחום אחר, תחום החינוך. פה דיברנו על נושא של סכנה. בתחום החינוך זה נושא של סכנה. כדי שלא ייבהל, יפחד וכו'. סעיף כ"ד, לא ימכור אדם קרקע ראשונה שקנה, כי אין זה סימן טוב. קנית קרקע ראשונה, תשאיר אותה. יפה, עכשיו לגבי בית, מה הוא יעשה? הוא לא יכול להתקרב, הוא יכול לעשות קנות שני בתים.
ואת השני כל הזמן להחליף, את הראשון להשאיר. כן. כן. כי בית נחשב בדברי חכמים, דברים שנחרבים הרבה פעמים. היסוד הוא הקרקע. קרקע לא מוכרים. טוב. סימן כ"ה, סעיף כ"ה. כהן ששונא הציבור, הגענו פה למצב גרוע ביותר. כהן צריך לאהוב את כולם. אשר קידשנו בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. איך כהן יכול לא לאהוב מישהו? עמי, נכון? זה נכון. לכן מה אנחנו אומרים? כהן לעולם שלא יהיה גבאי. בטוח נתקל במישהו. לא יכול להיות גבאי שהוא... כהן יהיה מלך? לא יכול להיות מלך. או כהן או מלך. כי ברגע שהוא... בסדר? מפכ"ל יכול להיות כהן? אה, לוי אולי. בסדר? הוא צריך להיות טוב עם כולם. זה כהן. אוהב שלום, רודף שלום. אהרון הכהן. כהן ששונא הציבור, שהציבור שונאים אותו, לא יעלה לדוכן, והיא סכנה לכהן. מה המקור לזה? זה לא מה המקור? הזוהר הקדוש. כי הלכתית, הרמב״ם כותב, וכי בן אדם שעובר עבירה, תגידו לעבור עוד עבירה. על מה כותב את זה הרמב״ם? כהן שעובר עבירות. לא עבד עבודה זרה, הרג את הנפש, דברים שפוסלים אותו מעבודה וכהונה. עובר עבירות, אפילו הוא מוחזק שעובר עבירות. מחלל שבת. עולה לדוכן או לא עולה לדוכן? מה אומר הרמב״ם? אם אני לא טועה זה הלכת את זין, חוד נשיאת כפיים. אומר הרמב״ם, וכי מפני שאדם עובר עבירה, אתה אומר לו לעבוד עוד עבירה, הרי יש לו מצווה לברך ברכת כהנים. בגלל שהוא עובר עבירה, אתה אומר לו לא לעלות ברכת כהנים, אין דבר כזה, שיעלה. אבל אם הוא פגם בכהונתו, התחתן עם גרושה, אני יודע מה, עשה כל מיני דברים שאסור לכהן לעשות ככהן, הוא פגם בכהונתו, זה סיפור אחר. בסדר? עובד עבודה זרה, הרג את הנפש, התחתן עם גרושה, אלה הם הדברים שאתה אומר, כהן לא יכול לעלות לדוכן. אבל חילל שבת, אכל טרפות, לא יודע מה. אדרבה, לפחות תברך ברכת כהנים. רמב״ם. זה... אני אומר את זה כי זה נותן לנו ממד לאיך להסתכל על אנשים שעברו עבירה. מה, בגלל שעשה עבירה אחת, שיעשה עוד אחת? מי שאכל שום, יאכל עוד שום? שון הגמרא. שאכל שום, מה יאכל? מי שאוכל שום, מה יאכל? פטרוזיליה, כוסברה. למה? לפחות ירד לו הריח. בסדר? טוב. כפיו. אם מספר לחברו איך קילל את הנוכרי, לא יאמר באותה לשון עצמה שקילל, כגון אמרתי לו ארור אתה, אלא אמרתי לו שהוא ארור, כן? בגוף שלישי. ספר חסידי. סעיף כ"ז, כשאדם מודיע צערו לחברו, יאמר, לא עליכם. וזה בא באמת מאיוב. לא עליכם כל עוברי דרך. בסדר? לא עליכם, באלף, לא עליכם. לא עליכם. איך היו הרבה פעמים אומרים, אתה רואה את הירושלמים הוותיקים, הספרדים, אומרים, לא עליכם, ואמרו לו, מה היה? איזה משהו לא טוב. עכשיו, זה לא עליכם, אלא לא עליכם. אני לא מדבר איתך. סעיף כ"ח, לא ישחק בדבר המזיק. סכין, אקדח וכדומה. עיין ערך, דובדבן. בסדר? לא משחקים, לא בסכינים, לא באקדחים, לא בכלום. מה השאלה? לא על מישהו, אלא לא אליו. זה לא מדבר אליך, אני לא מדבר אליך. לא הבאתי לך את הדברים הלא טובים האלה. כן. בסדר? לא משחקים בדבר המזיק. אדם לא... הגיע איזה חבר, בא עם איזה נשק טוב, משהו, בוא נראה איך פורקים, איך יורים. אין דבר כזה. איפה זה כתוב?
בסדר? ספר הזכירה. והיום איפה זה כתוב? הוראות בטיחות. נכון? פורקים נשק, איך? יש נועל. משחקים בנשק, מוצאים נשק. אה, זה היה בדמי. ראינו כבר, עשו דמי ובסוף מה היה? לא דמי, היה חי. צריך זהירות. בקיצור, לא משחקים בדברים שיכולים להביא ידי סכנה. מי שלוקח סכין ביד, משחק איתה, מה אתה עושה? תחתור גיד. נדבר על סכינים, כן. יש כאלה שמחזיקים ביד ברזלים, אומרים שזה סכין. זה לא חותך. אבל לא משחקים בדברים מסוכנים. אני יודע, הגמרא מביאה עוד בקידושין גם. לא עוברים תחת, ראינו את זה אני חושב, לא עוברים תחת סולם, לא עוברים ליד קיר רעוע, לא עוברים על גשר שעומד להתפרק. כל הדברים האלה, אדם צריך להיזהר מסכנה. לא להכניס את עצמו למקומות שמסוכנים שאין בהם צורך. אם הוא הולך להציל מישהו, אם אני יודע מה, בסדר. אדם הולך להציל. אבל סתם ככה, למה אתה משחק עם זה? כן. כפתית. שכר בית מישראל וקבע מזוזות, לא יתלם כשיצא. זה דבר שחשוב לדעת אותו, גמרא בא מציע, שמדברת בצורה מאוד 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 קשה. מעשה באחד שיצא מהבית ולקח מזוזות, אני אפילו לא אומר מה קרה למשפחה הזאת. הגמרא אומרת במפורש, אדם שנכנס לבית ושם מזוזות, הוא לא לוקח אותם כשהוא הולך. השאלה אם יכול לקבל את תמורתם או לא, סיפור אחר. עקרונית, לא לוקחים מזוזות. לכן, עצה טובה. זוג צעיר נכנס לגור בדירה. כמה זמן מחזיקים בדירה סחורה? הרבה פעמים זה מחסן גם, כן? 18 מטר. כמה זמן יחזיקו שם? שנה, שנתיים. נכנס לדירה. 3-4 מזוזות. כמה עולה היום מזוזה טובה? בחנות? כמה? 150, מזוזה טובה, אצל סופר סתם שאנחנו מכירים. 200-250 לפחות. נו, חוץ מההובלה גם כל פעם מזוזות. הרב אליהו היה אומר, כשאתה מגיע לבית, קח את כל המזוזות שהיו שם, שים אותה בסקית, בחזקת קשירות. שים את המזוזות שלך, מהודרות. קנית אותן, מהודר, מהודר. שאלת את הרב, מה לקנות? כי לא תמיד אנשים מבינים מה. בסדר? מהודרות. יום לפני שאתה רוצה לצאת, שים חזרה את המזוזות שהיו. קח את שכה ותלך. לא ישרת בלי מזוזות וכולם בחזקת קשרות. אבל אם מישהו נכנס לדירה וישר בדק את המזוזות והתברר שמתוך 7 מזוזות, 3 פסולות, מה הוא צריך עכשיו לעשות? קנות 3 מזוזות. כשהוא עוזב, משאיר אותה. הבנו את העצה של הרב אליהו, איך יצאת לי לך? לא, אין. או פסול, פסול אתה יכול לשים. אתה עוזב את הבית, אסור לך לקחת שום מזוזה. כל מקום שצריך מזוזה, אסור לך להשאיר את הבית בלי מזוזה. לכן הטוב ביותר, נכנסת לבית, יש מזוזות, שים את הכל בסקית, כשאתה יוצא, זאת אומרת, תשים מזוזות שלך, כשאתה יוצא יום קודם, תשים את המזוזות מחדש כמו שהיו. תחזיר את המצב לקדמותו, כמו שהתחייבת בחוזה. נכון, תחייבים בחוזה. יפה. הנושא הזה ברור, לא משאירים בית בלי מזוזה. מסוכן. טוב. סעיף למד, לא ישן במנעלים משום שתואם טעם מיטה. אלא אם כן אתה, כיתת כוננות. בסדר? איך הברירה? אתה בהקפצה עכשיו. מה? לא לישון, לא, אני קורא פה לשנת קבע. מדבר על שנת קבע. לא, אם מישהו טיפה מנמנם, אז לא אמרנו. סעיף למד א', אל יתפור בבגדיו כשהוא לובשם. אוי, נפל לי כפתור. אז הוא מתחיל לתפור כשהוא לובש. גם אנחנו פעם חשבנו שזה של הסבתות, אבל אתה רואה? ספר חופת אליהו, שער ג'. זה לא רק אם הוא אומר, אל תתפור ככה. אז זה מופיע, זה דברים ש... טוב. מי? בסדר, זה קודם. סעיף למד ב',
על כל פנים, אחרי כל מה שאמרנו, ואדם לא יעשה כך וכן יעשה כך וזה עושה כך וזה עושה אחרת, ישים אדם תמיד מבטחו בקדוש ברוך הוא, שהוא מגן וצינה לכל החוסים בו באמת, וזה הסעיף הכי חשוב. בסופו של דבר אתה מבין שמי שמגן עליך זה רק הקדוש ברוך הוא בהשגחה פרטית. בלי השגחה פרטית אין כלום. צריך להתרגל לזה שאדם יודע שהקדוש ברוך הוא איתו. ואמרנו כבר, כבר אומרת, אין אדם חוטא, אלא אם כן, נכנסה ברוח שטות. הרב מבאר בעין היה, מה זה נכנסה ברוח שטות? השטות הכי גדולה שיש לאדם בעולם, שלרגע אחד הוא שכח שהקדוש ברוך הוא עכשיו פה אצלך. כי אם הוא היה יודע שהקדוש ברוך הוא עומד לידו, היה חוטא? אה, מי היה חוטא? הקדוש ברוך הוא עומד פה לידך. לוקח אותך יד ביד. כמה שלוקח אותך ביד, אז הוא איתך. השם צילך על יד ימיניך. מה זה צילך? שתי אפשרויות. כמו צל, תמיד צמוד אליך, וצילך זה מצילך. מציל אותך. הוא כל הזמן איתך. ולכן הרב כותב, בעין היה שאדם שנעשה לו נס, צריך לברך שעשה לי נס במקום הזה. למה במקום הזה? ברוך אתה השם כן יכול, למה שעשה לי נס? אומר, המקום הזה גילה שיש לי השגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא כל הזמן איתי. ברגע שנתקלתי, הוא הרים אותי. מי גילה לי שהקדוש ברוך הוא איתי כל הזמן? המקום הזה. ולכן הברכה היא שעשה לי נס במקום הזה. המקום הזה גילה שיש לי נס קבוע. מהו הנס הקבוע? השם צילך על יד ימיניך. בוודאי. אדם שנעשה לו נס במקום, חוזר למקום, זהו, זהו, שאלה מה זה נס, בסדר. נושא נוסף. נושא נוסף, מה זה נס? בסדר? אתם יודעים, הרשלה פעם באה לבית הכנסת. אתה יודע מי זה הרשלה? כן. הרשלה אוסטרופולי. רב צבי הירש. הוא היה תלמיד חכם. אבל הוא היה בתחן של... שמי? שרב ברוך ממז'יבוז'. כן, כי רב ברוך ממז'יבוז' כל הזמן היה במראה שחורה, כל הזמן היה בהקפדה וזה. ועוד אנשים באים ובקשים לו ברכות, וכל הזמן... אז היה צריך מישהו שרומם את הרוח של הרבה. יש רבה שתמיד שמח, יש רבה ש... ובאו ממז'יבוז, היה כל הזמן בצער, אז אמרו, לקחו מישהו מהחברים, מהחבורה, זה לא היה זה... אנשים חושבים שהרשאלה זה... הרשאלה זה היה בתחן של... בסדר? אז היה אחד הסיפורים. שהרשאלה, יום אחד, בא לבית הכנסת בערך ברכת הגומל. הוא לא הרשאלה, מה ברכת הגומל? אתה לא יצאת ממז'יבוז. מה ברכת הגומל? הוא, אל תשאלו מה היה היום. חזרתי הביתה, ראיתי אשתי בקומה השנייה. תלתה את המכנסיים שלי, והם נפלו למטה לרצפה. תארו לכם שהייתי בפנים. אז הוא ברך הגומל. אמרת את הבדיחות של הרשאלה? זה הסגנון. יש עוד הרבה דברים כאלה. זה ברור. עכשיו, מה אני אומר? מישהו בא אליי פעם, אומר לי הרב, היה פיגוע בשוק מחנה יהודה, שלוש דקות הייתי שם, לפני, שלוש דקות קודם הייתי שם. כשהיה פיגוע היה בזה עורך המית, פעמים מנחה. עורך הגומל, שעשה לי נס, מה? בסדר? זה ברור. אדם פיזית צריך שיעשה לו נס, אמיתי. שאתה רואה שזה משהו שהוא לא בגדר הטבע. דבר שהוא לא בגדר הטבע. דוגמה להיום שלא נדע מצרות. כן? לא עליכם, כמו שאמרנו מקודם. בן אדם, אני יודע מה, אני ארחיק טיפה מה שאני רוצה להגיד. בן אדם נסע, החליק עם האוטו, האוטו התהפך, התגלגל 40 מטר מהכביש, שלוש פעמים לבדי. יצא החוצה, אולי בקושי אולי מכה אחת יבשה. נקי וצוחצח. זה טבעי? זה נורמלי? מה? אם הוא במשוריין, אם ריינארט בנה לו איזה המר, בסדר? אבל אם הוא נוסע בסוברו, זה ברור. זה הדבר לא נורמלי, לא הגיוני. כל מי שיבוא, יגיד, הבן אדם פה, שישה אנשים לקחו אותו.
השתמשנו בביטוי הזה כבר, לא? למה שישה? בית כברות, אלונקה של מת. שישה אנשים. בסדר, זה ברור? אין לו סיכוי פה לצאת נורמלי. הבן אדם יצא, סדר את החליפה והמשיך ללכת הביתה. בטלפון הזמין גרר שלפחות יקחו את הגרוטאה מהרחוב. זה ברור. זהו. אז זה לא כל דבר ש... דברים שבאמת אתה רואה שהיה פה... ברור שעשה לי נס במקום הזה. וכמה פעמים הוא מברך? אם הוא מגיע למקום פעם ב-30 יום, מברך פעם ב-30 יום. אם הוא עובר שם כל שבועיים? לא. יכול להגיד בלי שם ומלכות. ברור שעשה לי נס במקום הזה. כן. כן. זה היה חידוש, כמו מי שרואה את הים. כל דברים כאלה שהם צריכים התחדשות. ואם היו לו כמה ניסים, אז הוא מגיע למקום אחד, מברך בשביל כל המקומות. ואם תוך 30 יום הוא הגיע למקומות אחרים, הוא לא מברך. זה גם יכול להיות משהו שסכנה. נס. כן, נעשה לו נס. לא בכך סכנה, אפילו לא יכול להיות. לא, זה בדיוק אמרתי, נס. זה מזל, אני חשבתי בדיוק על מה שאתה רוצה להגיד. בסדר? לזכות במפעל הפיס, בלוטו, זה לא נס. השגחה כלשהי. בסדר? כנראה רק יש בחור רוצה לגלגל משהו. זה לא נס. איך הם קוראים לזה אחר? זה פוקס. טוב, אז בזה סיימנו את הפרק שמדבר על העניין של דברים שאסורים משום סכנה.